נפילה עקב איבוד שיווי משקל היא אחת הסיבות המובילות למוות אצל קשישים. בכל שנה נופלים מאות קשישים בישראל, אם זה בבית ואם זה ברחוב. על פי הנתונים, כל קשיש שני מגיל 80 נופל לפחות פעם בשנה. שלום לך. שלום לך. באתי להחזיר כיסא גלגלים. אני שמחה לראות שהחזרת אותו, אתה כבר לא צריך אותו? האמת היא שאני עברתי אירוע מוחי, ואני כרגע בשקפי החלמה. וואו. ובעזרת השם שאני אחלים לאט לאט. אז אני קודם כל מאחלת לך רפואה שלמה. מחקרים מראים שאדם שעבר אירוע מוחי נוטה לפעול, ולכן ביד קצרה המציאו מכשיר חדש לגמרי. המכשיר עצמו הוא מכשיר שהוא תלוי על הצוואר, והוא נמצא קבוע בתוך החולצה, בפנים, וברגע שחס ושלום לא מרגישים טוב, כשאדם מתחיל ליפול, המשדר מזהה את המצוקה ומתקשר מיד למוקד מצוקה בלי להתפוץ על כלום. מזהה נפילה? אז נשמע מכשיר מתקדם. זה החידוש המדהים במכשיר הזה. כמה דבר כזה עולה? בחינם. בישראל בחינם? בישראל? ביד שרה נותנים מכשירים בחינם. חוץ מכיסא גלגלים? כמו שאתה רגיל. שבוע, חודש, שנה, כמה שתצטרך. בנוסף ישנם גם מכשיר של תלייה ביד, ובנוסף מכשיר ליד המיטה, והמכשיר הגדול שתלוי על הקיר כדי שאפשר יהיה דרכו ליצור קשר, ומיד יוצר קשר עם המוקד ואיתך. וגם הטכנאי שמגיע זה בחינם? ההתקנה שלו מאוד פשוטה. היא מאוד פשוטה. לא צריך בשביל זה שום טכנאי, זה כמו שקע לתקע. כל כך פשוט. אתה פשוט תוקע ומכשיר עובד. יופי, אז אני יכול לקחת את הנכד שיעזור לי. נפלא. אז אני מאחלת לך שתהיה בריא. ובעזרת השם תתחזק, ויד שרה תהיה לידך ותעזור לך כל הזמן. תודה רבה, שלא נצטרך, אבל תודה רבה. התראת מצוקה. אני מופתע מאוד שאתם יודעים איך קוראים לי כל כך מהר. אני רואה שהשאלת את זה לחצן, זה חצי שעה בלי עשרה. נכון מאוד, אני רציתי לראות שהכל בסדר. אני רואה שזה עובד מצוין, אם אתה צריך משהו, אתה תמיד יכול לרחוץ על הלחצן. 24 שעות? מה, אנחנו נמצאים ב-24 שעות עם אמה ושבעה ימים בשבוע, כולל שבתות וחגים. יופי, תודה רבה לכם, עכשיו אני ישן טוב בלילה. תודה לך, שיש גם נעים, תהיה בריא. אני צריכה אמבולנס לרחוב השלום 5 בתל אביב. אדם בן 50 לפני כחודש לקה באירוע מוחי. אייל, הסיוע בדרך אליך. אל תדאג, אני נשארת איתך על הקו. הנה אנחנו יכולים לראות כיצד גם כאשר מישהו אינו יכול ללחוץ על כפתור המצוקה, הרי המכשיר החדשני הזה בעצם נותן לנו את המידע שהנה הוא נפל, נכנס לקומה ואנחנו צריכים לבוא להצלתו. אחיי ורעיי, ביחד נפיץ את המידע, נודיע ונציל חיים וניתן ביטחון ואיכות חיים לכלל הציבור בישראל. ברוכים תהיו וכל החיים.